יום יפה לכולם, אני מאוד שמחה שנשארתם איתנו ושאנחנו יכולים להמשיך. זאת הייתה התחלה מאוד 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 מרתקת. אנחנו ננסה למשוך כמה חוטים מן הדיון הקודם, להמשיך לשלב אותם, להרוג אותם. אני לא יודעת שאני שלי קופפרברג, אני שמחה מאוד להזמין את מעיין בן הגיא מישראל. ברוכה הבאה, ודולק אובר מברלין במקרה זה. ברוכות הבאות. ואני כולי התפעלות משתי הגברות בתא, אנטי אייגרט וקטיה, היא סיפרה לי שיש לנו אחת מהעמיתות שלנו שעדיין סורגת בזמן שהיא מתרגמת. זה אפשר, אתם כבר הכרתם מעיין ודילק בפייסבוק. מה זה היה מבחינת תכנים שאתם החלפתן? יפה שהגענו. אני כתבתי, אני שמחה לקרוא ביחד איתך ולהכיר אותך. מעיין כתבה, יפה שאת כותבת, גם אני שמחה. טוב, אז זה התכנים של ההיכרות. Und Dili. Oh ja. Na mal sehen. Freue mich jedenfalls sehr, dass wir... אני שמחה שאנחנו יכולות לשבת כאן יחד. בשילוב הזה אני רוצה לשאול אתכם, האם בכתיבה שלכם אתם מרגישות את את הרעיון של הפוליטי, שיש משהו, איזשהו משהו שאתם רוצים להעביר את זה הלאה, שאפשר לדון בזה בהמשך מתוך הספר הזה, שרוצים או אפשר לדון מתוך הספר הזה? מי רוצה להתחיל? מעיין? פוליטי במובן העמוק, במובן הספרותי, במובן שכל פעילות שאנחנו עושים בעולם היא פוליטית. בהחלט יש לטעמי הרבה פוליטיקה בספר הזה שקוראים לו ווקמן, אבל הוא לא פוליטי במובן העיתונאי, במובן של השיח הפוליטי. כן, יש בו הרבה התייחסות לחברה הישראלית, ליחסי הכוחות בחברה הישראלית, למתחים, לאלימות על פני השטח ומתחת לפני השטח. הרבה עיסוק בנרטיבים סותרים שמפרשים את אותה מציאות בצורה כמעט הפוכה. יש בו דיון על פריפריה לעומת מרכז, בינלאומיות לעומת מקומיות. סוגיות גדולות שהן תמונות בתוך קליפת אגוז של מציאות ספרותית, של מימזיס, של משהו שלוקח מקטע מן העולם ומנסה לבנות אותו כעולם ומלואו. דילק, ושתי... דילק. איך זה אצלך, דילק? בנעימה החברתית-פוליטית שלך, זה למעשה יוצא מן העניין עצמו. אני כותבת מדחף פנימי, לא איזושהי תוכנית ברורה, אני פשוט כותבת, יושבת, כותבת, כותבת, ורואה אם אני יכולה להמשיך למחרת היום, וירצה משהו שהוא מאוד מאוד אישי, משום שהנושא הוא פוליטי, אבל בעצם אני לא מסתכלת החוצה, אני מנסה לראות בתוכי, בפנים, ועל ידי זה אני מצליחה, אני חושבת, למעשה להביא את הפוליטי מאוד אישי, מאוד אינדיבידואלי, ולהעביר אותו ארצה. אפשר לקרוא את זה בלי להרגיש את הפוליטיקה, אבל בסופו של דבר זה הוא נושא מאוד מאוד פוליטי. זה היה מעניין אותי, אבל אתם צריכים לראות
איך זה, אתם צריכים לדעת על מה מדובר בספר של דיליק, מהם התגובות שאת חובה אותם משום שמרבים להזמין אותך עם הספר הזה, ואת יוצאת להרבה הרבה קריאה. אני רוצה להציג לכם את שתי הסופרות. אני מאוד שמחה שאנחנו רק נשים על הבמה, וזה לא קורה בכל יום כמו שאני חושבת. אין לי שום דבר נגד העמיתים הגברים שלהם, זה יוצא מן הכלל מה שהם עושים ואיך שהם עושים, אבל אני חושבת שההיבט הנשי לקולניות ההולכת וגוברת מאוד חשוב. מעיין בן חגי נולדה ב-1970, גדלה בקיבוץ בגולן, למדה ספרות השוואתית ועבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית בירושלים, עבדה עם הרבה מאוד עם נוער אתיופי, עבדה בחנות ספרים, והיא גם הייתה כפעילה בארגון עמק שווה, שהוא איננו מזדהה על ידי זהות, בלי כל קשר לזהות, למעשה פועל למען הארכיאולוגיה בישראל. הארכיאולוגיה בישראל היא למעשה דוגמה שמאוד מאוד חריפה. אנחנו מדברים על הר הבית, אנחנו מדברים על הכותל ומקומות חפירות אחרים, מאיפה הם באים, למי הם שייכים מבחינה זיהויית, ואז זה זוכה כמובן להדים חזקים מאוד פוליטיים, ולכן זהו נושא שהוא חשוב באזור. היא עובדת כרגע כעובדת סוציאלית, היא כותבת הרבה, ועם הספרים שלה תמיד דאגה להרבה מאוד תגובות. שהיא כתבה ספר יחד עם צעירה שהגיעה מאתיופיה, ויחד איתה הם כתבו על הסיפור האישי של האישה שהגיעה מאתיופיה, וזכו בפרטים לפרסים רבים. דילג נולדה בשוויביש קמיט, ולא שומעים את זה, אבל בכל זאת היא יודעת את זה. היא גמרה לימודי תרגום גרמנית אנגלית ומאסטר בלימודי גזע באנגליה. כעיתונאית היא עבדה בשביל עיתונאים רבים, ואולי אתם מכירים את הטורים שלהם מהברלין הצייטונג, משטוטגרט, אולי מישהו קורא את זה, מישהו שנמצא כאן בקהל, ויפה מאוד בכל המאמרים שהיא כתבה. אוסף חזר, יצא בתור ספר, והיא כתבה לאופרה בברלין את התמליל. יש את הספר הסוד של הסבתא שלי, הרומן השני שלה אני אצלם, שהוא הופיע לפני חודשיים, ואם את כל זה היא לא עושה, אז היא סגנית העורכת של העיתון, מה זה העיתון שאת עובדת בו? קולטורה אוסטוש, זה שיתוף פעולה ותרבותי, אולי זה הוא יותר, מתכונת קטנה יותר של מכון גוטה. העיתון מופיע 4 פעמים בשנה, עוסק בעיקר בנושאים מתחום התרבות, וחשבתי אולי אני אשאל את מעיין האם היא רוצה לכתוב משהו בשבילנו. זה פורום נחמד מאוד כדי לנסות לגייס אנשים בשביל פרויקטים אחרים. מעיין, את עובדת בעבודה, את עובדת סוציאלית, באיזה שהם נושאים, עם איזה אנשים את באה במגע, ומהי ההשראה שיש לך מהעבודה הזאת בשביל העבודה הספרותית שלך והעיתונאית שלך? רק לאחרונה התחלתי לעבוד שוב כעובדת סוציאלית, אחרי כמה שנים שעבדתי באמת בארגון עמק שווה. ארגון עמק שווה עוסק בארכיאולוגיה ונרטיבים, וגם בעבודה סוציאלית עכשיו. אני עובדת עם קשישים בשכונה בירושלים, שכונה מאוד מוכרת וגם מאוד נחשבת קשה, קוראים לה קטמונים. אני עובדת שם עם נשים קשישות בעיקר, ושומעת הרבה על הנרטיב שלהם ביחס לעלייה לארץ והסבל שהן עברו, גם כמובן בחוץ לארץ. רובן דווקא מגיעות
מאסיה, ממדינות ערב למעשה. חשבתי שזה מוזר שבשנים האחרונות בישראל השתרש איזשהו, לפלסטינים יש את הנקבה שלהם, ליהודי אירופה יש את השואה, ולאחרונה עכשיו אני שומעת בקשישות שלי את איזשהו סיפור של, כולם מארגנים לעצמם איזשהו סיפור של אסון, של בריחה, של שנאת יהודים, וזה משהו שרלוונטי מאוד למעשה למערכת הבחירות וליצרים ולאנרגיות הרעות שנתניהו עובד איתן. לא התכוונתי להגיד את זה, אבל בגלל ששאלת, זה משהו שחשבתי שהוא מעניין, לשים לב שבישראל כולם מתבצרים באיזשהו סיפור של אסון ושל בריחה ושל התעללות ושל אנטישמיות. כל אחד מבוצר בתוך האנטישמיות שלו, גם המוסלמים, גם היהודים. זהו. זו הסתכלות מאוד מאוד מעניינת, ליצור לעצמך את הנרטיב של הקורבן, אבל זה למעשה איזשהו זהות שלילית, האם אי אפשר, הנרטיב הזה לא יכול להיות בונה, אבל את אומרת בתחת השלטון של נתניהו, שהוא למעשה, הוא מקדם את זה וגם מפתח את הנרטיבים האלה. אנחנו רוצים קודם להתחיל בקריאה השנה, ואנחנו נתחיל בווקמן. למה נקרא הספר ווקמן? הוא עדיין, לצערי הרב, עוד לא תורגם גם לגרמנית, ואנחנו מכירים רק חלק מדינו, ולא מופיע שום ווקמן. מה העניין של הווקמן במעיין? ספר על בחורה צעירה בת 20 ב-1990, שעובדת כשכירה באתר מעיינות חמים באזור נידח ליד הגבול של ישראל עם סוריה וירדן, מקום שקוראים לו גם משולש הגבולות, והיא בעצם באה בשביל לחסוך כסף, בשביל אחר כך לקחת את הכסף שהיא חסכה ולטוס ללונדון. היא חולמת על לונדון, כל התיכון היא שמעה מוזיקה של להקות ממנצ'סטר ומלונדון, וכל הזמן מסתובבת שם עם הווקמן שלה ומנקה, התפקיד שלה לנקות. לנקות הרבה מאוד לכלוך שמשאירים המתרחצים, והמתרחצים שם מלכלכים הרבה, והיא צריכה לנקות גם את השירותים וגם את האזורים שמסביב לבריכה, וגם איפה שעושים ברביקיוס, והיא נורא שונאת את כולם, היא שונאת את הקיבוצניקים, היא שונאת את המתרחצים המלכלכים, היא שונאת את הבוסים שלה, אלא שלאט לאט היא עוברת איזשהו תהליך בתוך הספר, שבו היא בעצם מגלה, מפסיקה כל הזמן, כאילו המציאות שם מכריחה אותה למעשה, לצאת מהבועה שלה ושל ווקמן ושל שירים של מוריסי שמגיעים מלונדון, ולהסתכל על הסביבה, על השרידים הישנים, על האינטראקציות בין העובדים והמבקרים. יש שם מישהו שמתאהב בה, והוא עוקב אחריה, ומגלה כל מיני תעלומות שקשורות לכסף ושחיתות, שמתחילות לבצבץ וללכלך את המים מהרחצה, גם מטאפורית וגם מעשית. Lachen kurim lese Walkman, beizem sehr. Wir hören erst einmal einen ganz kurzen Ausschnitt auf Hebräisch. Wir wollen mit dem Kettel Katan, Kriya Katan, Bivrit. Alevai Shaya יכול לברוח למילואים. גם כשאין בעיות, כל שנה הוא שמח לצאת לחודש. ועכשיו זה יהיה כמו אוויר לנשימה. הכי רחוק שאפשר מהמשרד, מהטלפונים, מהנסיעות המאוסות האלה במיניבוס, מהעיניים שנתלות לו בגב ולא מתוך אהבה. הכי רחוק מהפסקת האישון שתכף תיגמר כמו קודמותיה, הכי רחוק ממעשיו הרעים וממחשבותיו הכאורות, לברוח לחברת הגברים, ללכלוך, לאוכל השמנוני, החרוך, להתגעגע בגוף ממש אל נירה והילדים, ובסוף לבוא כמו זר, עם כל הסירחון מהמדים ועם השיער הפרוע שהתקשה מאבק ורוח. הם ישבו אז באור הצהבהב שנשפך מהעיל הכדורי, וישחקו על השטיח, וברגע הראשון, כשירימו אליו את העיניים, יהיה שבריר שנייה של אי היכרות וכמעט פחד, והוא ירגיש כאילו חזר ממלחמה, או כמו זר שפרץ לביתם. Das war also Hebräisch.
זה היה בעברית, ואני שמחה להזמין את איריס בלה, אונס, שהיא כבר מלווה את הפסטיבל הזה כבר במשך כמה שנים, וכשהיא לא עושה את זה, אז היא מלמדת משחק בבית ספר למשחק, וכשאת זה היא לא עושה, אז היא משחקת בעצמה, כרגע במחזה המאוד מוצלח, כל אחד מציל אפריקאי. איריס פונו, ותודה. אנחנו לומדים קצת את הדמויות העיקריות בחלק הראשון של הספר. הלוואי שהיה יכול לברוח למילואים. גם כשאין בעיות, כל שנה הוא שמח לצאת לחודש, ועכשיו זה יהיה כמו אוויר לנשימה. הכי רחוק שאפשר מהמשרד, מהטלפונים, מהנסיעות המאוסות האלה במיניבוס, מהעיניים שנתלות לו בגב ולא מתוך אהבה. הכי רחוק מהפסקת האישון, שתכף תיגמר כמו קודמותיה, הכי רחוק ממעשיו הרעים וממחשבותיו המכוערות. לברוח לחברת הגברים, ללכלוך, לאוכל השמנוני החרוך. להתגעגע בגוף ממש של נירה והילדים. ובסוף לבוא כמו זר עם כל הסירחון מהמדים ועם השיער הפרוע שהתקשה מהאבק והרוח. הם ישבו אז באור הצהבהב שנשפח מהעיל הכדורי וישחקו על השטיח. ברגע הראשון, כשירימו אליו את העיניים, יהיה שבריר שנייה של אי היכרות וכמעט פחד. והוא ירגיש כאילו חזר ממלחמה, או כמו זר שפרץ לביתם. רק 40 דקות נסיעה וכאילו באה מעולם אחר. ואחר כך הם ירוצו אליו, איתן ואביו, והצמדו אל מדיו בידיהם הדקות ובגוף הקטן שלהם. והתעלמו מריח הדלק והסיכריות מהטינופת. ונירה, תצחק, לא תקום מהשטיח, רק תצחק אליו ואל הילדים, שהם כמו גורים שנצמדים אל הדגמח שלו, אחד לכל רגל, ותאמר, כבר לא רואים אותך מרוב זיפים. והוא ירקון אליה, ירפרף בקצות אצבעותיו על צערה השחור, בקושי ייגע. הידיים שלו מלוכלכות, והם כבר קופצים עליו וצועקים שהם רוצים להחזיק את הכדורים והנשק. והוא מפרק את המחסנית מה-M16 ושם אותה על הארון ואת הרובה מתחת למיטה ולא מרשה שיגעו. איתן לא מוותר ומתחנן להחזיק כדור, רק אחד. ולמה לא לתת אחד רק שיראה? בלי המחסנית הרובה נראה גם לו, לויצמן, כמו מין צעצוע ענק ולא מזיק. הוא באמת צעצוע יפה, אבל נירה אומרת שדי. מספיק עם זה. היא לא אוהבת שמשחקים בנשק. והלוואי שכשהם יהיו גדולים, כבר לא יצטרכו צבא ואף אחד כבר לא יהיה חייל. בכל מקרה, היא לא מוכנה בשום אופן שהוא ישיר את הרובה מתחת למיטה. הוא קם ונועל את הרובה בארון של המגבות והתחתונים והחזיות והסדינים. תודה רבה, איריס בלה. עם התמונה הזאת יש לנו, ברור לנו שזהו רומן מאוד ישראלי, לצבא יש לו תפקיד, ואת קצת הצגת מדובר בכפר הנופש בין ישראל וירדן, יש שם מעיינות מרפא, יש שם שרידים ארכיאולוגיים. האם את עצמך עברת שם? האם אכן הוא קיים המקום הזה? ומה הייתה המחשבה שהביאה אותך לכתוב את הסיפור על זה? האמת שבאמת עבדתי במקום כזה, גדלתי בקיבוץ ברמת הגולן, ואחרי הצבא גם רציתי לנסוע ללונדון, ועבדתי כמנקה במקום כזה שקוראים לו חמת גדר. וזה מבוסס בהחלט על דברים שקרו לי בגיל 20. כמובן שהסיפור האהבה שמה
הסיפור מסופר משתי נקודות מבט, של הבחורה הצעירה, ושל הבוס הישיר שלה, שהוא בן 40, ושמענו עכשיו קטע מתוך התודעה שלו, אז מסופר לסירוגין על ידי שתי דמויות, אז את הדמות שלו המצאתי יותר, ואת סיפור האהבה שלו אליה המצאתי, זה לא משהו שהיה שם במציאות, אבל הדמות שלו, האמת אהבתי אותה יותר מאשר את הדמות של הבחורה הצעירה, בגלל שהוא יותר עניין אותי, הוא היה יותר שונה ממני, וכתבתי את הסיפור הזה בגיל הרבה יותר מאוחר, ובעצם הרבה מדברים שקרו לי בגילאים מאוחרים, הכנסתי בדמות של הגבר הזה, בן ה-40. Die Hauptfigur, die Sief, diese junge Frau, die fängt irgendwann an, sich eingehender... התפקיד הראשי למעשה מנסה, הוא מתמודד עם המקום הזה וחוזר לסיפור שלו, ולמעשה הוא למעשה צולל לתוך הסיפור של ישראל. כמה היה המקום הזה, הוא פוליטי בשבילך, טעון פוליטית. כמו שאמרתי בהתחלה, יש שם את הכל, בקליפת אגוז, יש שם הרבה מאוד מהמתחים הפוליטיים ש... אפשר לראות בישראל ב-1990, שזו התקופה שבה הוא מתרחש. יש שם קיבוצניקים שהם נחשבים האליטה הישנה בישראל, הם סוציאליסטים, הם היום קוראים להם פריבילגיים, לא יודעת אם יש לכם את המושגים האלה פה, אנשים שקיבלו הרבה מעצם המעמד שלהם והעבר שלהם, אלא שהם שייכים יותר לממסד הישן, הממסד שהקים את ישראל, הם זוכים במשאבי טבע, בזכות להיות הבעלים של המקום הזה שהוא אוצר טבע, בזכות הקרבה שלהם לממסד הישן, ויש כניסה של המתרחצים ומבקרים, מאוד כועסים עליהם, כי הם מייצגים את הישראל החדשה, ישראל שמסביבות... אחרי המהפך הפוליטי שאם אתם זוכרים, שבגין עלה לשלטון בישראל, הם כאילו האליטה החדשה, והם אלה שהיום אנחנו אומרים שהם כבר 20 שנה ויותר בעצם מחזיקים בכוח בישראל, הם עדיין תופסים את עצמם, המאבק הזה יש לו בין אליטה ישנה לחדשה, הוא מהדהד כל הזמן במערכות בחירות ובשיח הפוליטי בישראל, כשביבי מדבר, הוא כאילו מדבר אל הקהל שלו, שזה האליטות החדשות שעדיין מרגישים דחויים ופגועים מההתנסות של הדור הקודם, של הקבוצה הקודמת. בקיצור, יש המון, יש כאן חקלאים שעוברים מלאבד את האדמה לעסוק בתיירות, יש מתחים סביב המעבר הזה מאבות עד אדמה לקפיטליזם, כמו שהוא התחיל בישראל בסוף שנות ה-80, תחילת ה-90, מדינה שמפסיקה להבליט את הסוציאליזם שלה ועוברת לשיח אחר. מדובר בשטח שנכבש בעצם ב-67 על ידי ישראל, והוא שטח כבוש בעצם, ויש שם בספר גם מפגשים עם דמויות של הנייטיבס של הגולן, זה אוכלוסייה דרוזית, זה סוג של קבוצה, אני לא יודעת כמה מכירים אותה כאן, אבל היא, יש שם דמות שמספרת בעצם את הסיפור של המקום לפני 67, לפני הכיבוש הישראלי. היא מאמתת את הגיבורה עם כל מיני נרטיבים שלא היו מוכרים לה, לגבי איך נכבש המקום הזה. יש גם שרידים ארכיאולוגיים רבים, שהמעיינות החמים האלה היו, נחשבו, לפחות ככה כתוב בה, פרוספקט שמפרסם את האתר למבקריו, השניים ביופיים בכל האימפריה הרומית, ויש שם באמת שרידים יפהפיים, שעומדים זנוחים יחסית, והבחורה הזאת נכנסת אליהם ומתפעלת מהם, וזה מה שהזכרתי קודם, על זה שהמקום הזה הוא גם מאוד פריפריאלי, אבל הוא גם היה פעם מאוד מאוד מפואר, ומאוד מאוד מרשים, ואנשים באו מרחוק כדי להתרחץ, נוסעים, שהגיעו לארץ ישראל, כתבו עליו, תיארו את הפאר הרומי שהיה בו. אז יש שם, כמו שאתם מבינים, המון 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 רבדים, שהסיפור האהבה בין שתי הדמויות האלה הוא הקצפת שמנסה להחזיק את הכל ביחד, או את הדבר המלכד.
אבל אני בעצם התפעלתי מהמקום, השכבות האלה במקום ובזיכרון, מאוד רידקו אותי, וזאת הייתה המוטיבציה שלי לכתוב על המקום הזה, על את הסיפור הזה, את הרומן הזה. אז אני... בעצם איזשהו מוקד תברה בין היהודים והערבים בהיסטוריה הפלסטינית והיהודית, וזהו כל הבעיות האלה שנחשפות ויוצאות לאור. אנחנו נחזור למקום הזה ואנחנו נשמע עוד מובאה מתוך הספר ואנחנו חוזרים עכשיו למרחצאות. גבר גוץ טיפץ ועלה בכלילות מהמים הרותחים שבבריכה העתיקה. היא התקרבה. תנועותיו של האיש היו כלילות למרות קרסו. מכנסי ספורט אדומים שימשו לו בגד רחצה, והוא התיישב בנחת על שפת הבריכה והתעטף במגבת. זיו התקרבה. איך נכנסת? קרא. זה לוהט. מאז שאני ילד, אני נכנס, ענה. ערבי. אסור להיכנס כאן למים. זה עתיקות. מי שרוצה להתרחץ, הולך לשם. הצביע בחומרה על הבריכה החדשה. הרבה אנשים כבר שמו פה גדר ולקחו על זה כסף, ועכשיו אף אחד כבר לא זוכר את השם שלהם. המשיך וזיו תהתה, אם הוא מסוכן ואם היה מעז לדבר כך גם עם גבר. המקום פה זה עוד מהימים של אברהם. גוזמאות ערב, זיו פיעקה. לא ישנת טוב בלילה? עכשיו היה תורו להקנית והיא סיננה בזעם. ישנתי. דילקתי פה. התבוננה בזרוע שהגיחה מתחת למגבת, לבנה מאוד בצידה הפנימי ושופעת שערות שחורות בצידה השזוף. הוא העיף מבט בחולצתו שהניח על גדר העתיקות ובכפכפיו כף שהונחו למרגלותיה. לשם הצביע לעבר הבריכות שטבלו בהן כעת מתרחצים רבים. אני לא נכנס בחיים, מלוכלך מדי. וקודם היה יותר נקי? שאלה וחשבה על כל הזבל שמשאירות המשפחות הערביות. מבריק. המים היו כמו זכוכית, ענה בעוינות. מתי? לפני המלחמה? מלחמה? נחר בבוז של פחדנים. את קוראת מלחמה למטוסים שמורידים פצצות על כפרים 4 ימים? פלחים שהלבישו במדים. זה לא צבא. איפה שאנחנו היינו, זה לא היה משחק. ככה זה דרוזים. וכשנגמרו הכדורים, הוציאו סכינים ונלחמו עם הידיים ועם הציפורניים. תודה רבה. איריס ווקמן של מעיין בן חגי. תורגם לטקסט לגרמנית על ידי אולריקה הרניש. אנחנו מגיעים לאני אצלם, והנושא הזה כבר בעצם מרמז. זה לא ממש שם גרמני, זה מאוד קורץ לעיניים. זה סיפור של אישה צעירה בגרמניה, אצלם, וכבר השם שלה מעיד על המוצא של המשפחה שלה. בביוגרפיה שזה מדובר על גזענות יומיומית, מדובר על שייכות תרבותית, ובמיוחד על ידי ההתחות שכל הזמן אנחנו מאומתים איתה. הכל מציג על השורשים הטורקיים, ולמעשה היא משכנעת את עצמה בעניין הזה. זה לא רק האחרים שעושים את זה, אלא היא עצמה עושה את זה, ואיך היא עושה את זה. אולי אנחנו נשמע אם את תקראי לנו מובאה מן הספר. בעצם הולכת למסיבה.
יש לך יחס מופרע לטורקים, אומר פיליפ. אני צוחקת כשהוא אומר את זה, כי זה נכון. זה מתחיל בזה שאני מתחיל לגמגם, כשמישהו רוצה לדעת מאיפה אני, כאילו שאף פעם לא שאלו אותי, ואני מתחילה להשיב, מתקנת ומתחילה מחדש, במקום פשוט להגיד שאני מברלין או משוויביש גמונד. במסיבה, חברתי פריה, במטבח, קשרתי שיחה עם מישהי לרגע במטבח, ואכלנו ביחד אגוזי מלך ודיברנו על הילדים. אני פניתי, הפניתי דרך לגבר כדי, הוא לקח לעצמו אוכל ונשאר לעמוד אצלנו. היי, אני ריטה, היא אמרה. ואז אני שמתי לב שלא שאלתי מה שמה. אוזלם, אמרתי במהירות, איך? האיש לצערי התכופף לעברי. אוזלם, אמרה ריטה, הוא הניט בראשו, אבל חשב עדיין על השם. ההורים שלי מטורקיה. זה מה שאת אומרת כששואלים אותך לשמך, ריטה צחקה בנעימה, ידידות ומופתעת. אני מרסל. וההורים שלך, מסל, מאין הם, שאלה ריטה. אני אהבתי איך שהיא צחקה על המשפט, ואהבתי שאני לא נפגעתי מברלין, מאז ומתמיד. הצחוק בלבל אותו, את מרסל. הוא שאל, מכאן הכרנו את פריה? ריטה הלכה איתה יחד בית הספר, ואני אמרתי שפריה ואני מלמדות גרמנית יחד. אני גר כאן בבית, והנהן, כאילו הסכים את עצמו. רוצים לשתות? אני הולך להביא בירה מהמייפסת. עכשיו גירשתי אותו, אמרה ריטה. פיליפ היה עוד ער כשחזרתי הביתה. הוא שכף במיטה וצפה בסרט בסוללרי. אנחנו רק מפגשים במיטה, אמרתי, והאור הבהיר אותו מלמטה. אני נשקפתי לצדו. אתה נראה כמו מפלצת. הוא הסיר את האוזניות. אני סיפרתי לו על ריטה ומרסל. אתה עוד לא שמת לב? ההורים באים מטורקיה. אני אומר את זה כהקדמה, בכל ההזדמנות. ההורים חיו יותר בגרמניה מאשר בטורקיה. אני לא שמתי לב. אני מתחיל לספר מבלי צורך. מבלי צורך הוא חיבק אותי ועצם את עיניו. בלי קשר, אני מתכוון, יש קשר, אבל רק אני רואה אותו. אני אומרת, כשאני לא אומר להם מההתחלה שההורים שלי מטורקיה, זה הם לא יבינו אותי, אז כל השאר לא עושה את לא הביוגרפיה, לא המקצוע. אני הסתובבתי, לא, אל תסתובבי. הוא חיבק אותי מאחור, תמשיכי לספר, אתה כבר יושן. לא, לא. במסיבת גן של יוהנה, כל אחד היה אמור להביא אוכל, ומה עוז למביא בורקס עם טרס. אמא שלי אף פעם לא בישבה בורקס עם טרס. אף אחד לא מצפה לי, אבל עבורי זה הגיוני. טורקיה מביאה אוכל טורקי, כולם מבקשים את המתכון, אבל אני התקתי את זה מבלוג לבישולים. 50 שנה עברו לפני כשהוריי הגיעו לגרמניה. אני אוהב את הבורקס, לא בזה מדובר, תיקנתי אותו. אני יודע, את מי עוד הכרת שם היום בערב? אף אחד. ועכשיו שכחתי גם לבקש את מספר הטלפון של איזמן אוזלם, הפירוש געגוע. אמא שלי אמרה בהיריון, היא ראתה סרט שבו קיבלה התינוקת של השחקנית היפהפיה אוזלם. היא רצתה לקרוא לבת שלי אוזלם. כשפיליפ קורא בשמי, אני שואל את עצמי אם זה לא מוזר לו לקרוא לי אוזלם. אניה וקטרין היה קל יותר, והשם אוזלם, הוא שמע אותו בפעם הראשונה כשנפגשנו בחשמלית. בינתיים הוא כנראה התרגל לשם, אבל זה שם זר לו. פיליפ מדגיש את השם בהעברה הראשונה, כמו שאני עושה במקום בהעברה השנייה, כפי שזה נכון. אני מציג את עצמי גם כלפי אחרים בהגייה לא נכונה. אני יכול לבטא את השם בצורה טורקית, אך ורק כשאני מדברת טורקית. במשפט גרמני עליי לעצור, להסתדר את ההעברות, כדי שאוכל להדגיש את ההעברה השנייה. המזכירה במשרד מבטאת את השם
השם שלי בהגייה הטורקית. זה מבלבל אותי, זה מפריע. איך לשאול כשאתה רוצה לדעת מכאן הבן אדם פיליפ שאל? אני לא יודע. לפעמים, רוב הזמן אני לא שואלת, ומחכה למבטא, השם המוזר, צבע אור של בן אדם, כדי שהתמונה מתבהרת מעצמה. בדילק? הגיבורה שלך, לפני שזה בכלל רלוונטי, היא מתיישבת בין הכיסאות, אנחנו רואים מהתיאורים לגבי הדברים שהיא חוותה בילדותה, הם למשל ההרגשה שאתה אחר, בסוף שבוע החברה שלה מספרת מה הם עשו איזה סיפורים, היא ישבה על הספה בבית, שלא עשו שום דבר, באו אורחים ואכלו. ומה שאני מוצאת יפה, התפקיד הזה של המטבח שהייתה אצל המשפחה של אצלם ואצל החברה הגרמנית, תמיד היו מפיות מקופלות. יש פה דקויות מאוד מאוד שהם אולי נותנים לה להרגיש שהיא לא שייכת, אבל למה היא מתיישבת מעצמה בין הכיסאות? זה לא שהיא מתנדבת לשבת בין הכיסאות, אני לא מתנדבת, אבל אם מהילדות, מאיזה הילדים בוחנים את בהבדלים בדקויות האלה, אנחנו אוכלים אוכל חם והם אוכלים אוכל קר. אני מדעתי את זה, אני הייתי מאוד מאוד חזקה וגם מכוונת לחיים רעים, ואנחנו רואים כמה שם עושים את זה כך ואנחנו עושים את זה ההפך. אנחנו, ומה שאתם עושים זה ההפך מן הנכון, וזה הוביל למצוא לעצמי את המקום שלי. אני צריכה להסביר מאין אני באה, אני צריכה להסביר את השם שלי. האנשים לא יכולים להבין אותי שהם חיים באיזושהי נורמליות מסוימת, ואלה זה הם גם, זה גם הלחץ הזה שאתם מפעילים ההורים, שבשבילהם זה גרמניה, זה הדבר הנורמלי, השפה הגרמנית היא נורמלית, כל השפות האחרות הן שפות זרות, הם חיים בתוך האמצע שלהם, ואצלם מסתכלת מבחוץ ומסתכלת על האחר, וזה מוביל אולי לאותם למהירות הזאת שבה אני צריכה להסביר את התמין. מאין זה בא שאת אומרת שההרגשה הזאת פשוט קיימת, ישנה. מעיין אמרה על הגעגועים אל הנרטיב, שמתום כל הקבוצות האתניות השונות, גם לי יש נרטיב, גם לי יש סיפור קורבנות, גם לי יש סיפור הגירה ששייך גם שהוא קשור לאנטישמיות. אפשר היה לומר, האם חס כאן מבחינת גרמניה איזשהו נרטיב, או האם יש כאן איזשהו געגועים לאיזשהם נרטיב למדינת הגירה? בוודאי בשבילי, נדמה לי שהנרטיב הזה קטן, אבל הוא חדש מדי. אנחנו מדברים על חברה פוסט הגירה, אנחנו מדברים, זה בשבילי מאוד מאוד חדש. אני כותבת את הספר הזה מהרגשה כלפי חוץ, כשקוראים את זה זה נראה אולי מוזר שאזלם היא בסוף שנות ה-30 והיא מדברת קצת כמו איזה מתבגרת, כמו איזה טינג'ר, אבל לא רציתי אותה לעשות אותה יותר חכמה יותר, אני לא רציתי אותה להביא למקום עם הידע שיש לה עכשיו, אלא עם ההרגשה של בן אדם צעיר שעדיין מחפש, ואולי הרגשות האלה נשארים בשלב מתבגר יותר, המבוגר יותר, אבל אתה יודע את זה בראש שלך, אבל אתה לא שם לב. והנרטיב הזה, גם לי יש משהו לספר. לא, אנחנו באנו ולא ידענו גרמנים וגרמנית והיינו עניים ונפלו בין הכסמות, שאפשר באמת לוותר על זה. הנשים הצעירות הן מאוד קולניות, הן מאוד מאוד דורשות דברים, וזה אצלם עדיין אין לה את זה, אבל אצל אצלם זה ישנו, אבל מאוד מאוד
מאוד חדש וטרי, והחוסר נוחות הזאת עדיין יש, קיימת. היא נשואה לגרמנית, לילדים שלה אין שמות טורקיים. כשהיא נוסעת לטורקיה, אז היא פוחדת מהשאלות, למה הם לא מדברים טורקית? למה אין להם שמות טורקיים? היא בעיקרון, גם שם היא איננה חלק מן השלם. מה זה צריך ליד הנרטיב בשביל באמת להשתחרר את הדבר? אולי את יכולה לספר מהדמות האישית שלך, מהחוויות שלך, משום שנדמה לי שהרבה מן הדברים הם אוטוביוגרפים ברומן שלה. אנחנו לא רוצים להיות בקטגוריות, לחשוב בקטגוריות. אני זוכרת כשבאנו לגרמניה והסבתא לי ששאלה, איפה זה יותר יפה? פה או שם? או את מי את יותר אוהבת? את אמא ואת אבא? תמיד זה או זה או זה. את 20 ואת יודעת שאין את זה ואת זה, ויש את זה ואת זה. אני כבר הייתי אולי גדולה עד שהבנתי, לא צריך להיות זה או זה, או רק זה נכון, והאחר הוא שגוי. יש אנשים שיש להם זהויות רבגוניות, הם מדברים הרבה שפה, ובגרמניה זה ריבוי השפות, זה תמיד אמרו זה מבלבל את הילדים, צריכים להוכיח. לא הבינו שזה פוטנציאל, אבל הריבוי שפות אמרו שזה מבלבל את הילדים. אחותי צעירה, ואנחנו אומרים, אתם מבלבלים את הילדים, ועכשיו זה משהו חדש שאומרים, זה טוב, הילדים יכולים לדבר 3 שפות, אפילו 4 שפות, אם מפסיקים לזה, שרק הדבר האחד הוא הדבר הטוב. אני יודעת שזה לא קל. וצריכים לצאת מתוך הדפיציט ולהרחיב את זה. ישראל היא מדינת הגירה קלאסית מהקמת המדינה, וזוהי חברה מאוד מאוד רב תרבותית, ועוד מעל לכל מדובר על השיתופי, על הקולקטיבי, בהרבה יותר מאשר בגרמניה. בגרמניה אין את המחשבה הקולקטיבית, קצת פוחדים ממנה, יש לזה גם כמובן סיבות היסטוריות, אבל בישראל זה מדובר הרבה על הקולקטיב, ויש הרבה מאוד נרטיבים מתחתיו ועל סיפורי הגירה. איך ראית מעיין בשנים האחרונות שנושא המוצא בחברה הישראלית הוא מאוד מאוד חשוב? האם הוא השתנה בשנים האחרונות? מה הרקע התרבותי, מה המוצא של ההורים, האם זה משפיע מאוד על החברה, והאם באמת מנסים לראות מה הם גורמים לכך? באופן אישי, ההורים שלי נולדו בישראל, וגם למעשה אפילו סבא וסבתא נולדו בישראל. לא היינו, הסבא וסבתא הגיעו ברובם מהאזור של אוקראינה היום, בתחילת המאה ה-19, אז אנחנו לא, הם היו שייכים לדור של החלוצים, לדור של האנשים שהקימו את ישראל בשנות ה-30. אני חושבת שבישראל קורה משהו מאוד, מאוד מעניין בהקשר של השאלה שלך. בשנות ה-50 ניסו לבנות את הישראליות ואת המדינה, מדינת הלאום, לפי, וגם כל הציונות לפני 1948, הלכה לפי המודל האירופאי של מדינת לאום, בן גוריון וכל הנרטיבים של המייסדים של הישראליות, נגיד משנות ה-30 ועד שנות ה-70, 60, הם דיברו על, הם השתמשו בלאומיות בשביל להגיד, זה כור היתוך, תמחקו את הזהות של ההורים שלכם, תמחקו את הגלותיות, לכאורה לא חשוב מאיפה הגעתם. מובן שהייתה שם גם הרבה מאוד אפליה של הממסד כלפי עולים שהגיעו מארצות ערב. זה דברים שמתי קודם הזכיר, אני לא רוצה לחזור על זה, אבל היה איזשהו שימוש, כאילו הלאומיות הייתה איזשהו כלי שהישראליות ניסתה לעבוד איתה, בשביל למחוק את העבר ולהקים משהו חדש, וגם בשביל להנחיל ערכים
שעכשיו אנחנו קצת דואגים, אנחנו מאוד דואגים לשלום שלהם, עניין של מה שמתי אמר, הדמוקרטיה הליברלית, ניסו להנחיל לאנשים שהגיעו מתרבויות לא דמוקרטיות, ערכים אומניים, סוציאליסטיים, נכון שהיו המון פערים בין בין הדיבור לבין המעשה, והיה הרבה, כאמור, אפליה ודברים שישראל משלמת עליהם מחיר עד היום. אבל עכשיו, הלאומיות הזאת היא הפכה בין רבים, בין אנשים, בעיניי, לסוג של לאומנות, לסוג של שבטיות. בדיסקורס הישראלי יש גזענות גזענות ושנאת אחר בצורה מאוד מאוד בוטה. זה גם מתי אמר קודם, אני לא רוצה לחזור על הדברים, גם מאוד מדכאים. ובעצם אני מרגישה שיש איזה שיפט, איזה מעבר מלאומיות ללאומנות, לשבטיות, לאלמנטים מאוד דתיים שמחליפים את הליברליזם הזה, שאפשר לדבר בגנותו, אבל בישראל זה די מצב חירום, וזה משהו שאנחנו מפחדים שיקרוס, ויחליפו אותו כוחות הרבה יותר אלימים, ושדמוקרטיה היא בכלל לא ערך מרכזי. כשביבי למשל מדבר עכשיו לבוחרים שלו במערכת הבחירות, הרפרנסים שלו זה פוטין וטראמפ. זה כאילו המנהיגים שהתומכים שלו מסתכלים איך ביבי סבבה איתם, ביחד איתם, באותו לבל של דיבור. דברים שכאילו כאן, אני מרגישה שאתם מאוד רחוקים מהם, אני מרגישה שישראל נמצאת במקום הרבה יותר מסוכן. טוב, אז זה עושה... את תיארת את זה בתורה מאוד ברורה במאמר שלך על הברלינר צייטונג שכתבת לכבוד האירוע הזה. האם אפשר באמת לחוות את הדברים האלה ביום יום? מה זה עושה לאנשים? אני כל פעם שאני מגיעה לישראל, אני מרגישה לחץ, אני מרגישה עצבנות וגסות מסוים. לא רק בשפה, אני בחיי הייתי אולי 80 פעם בישראל, אני לא גדלתי שם, נולדתי שם, הגעתי לכאן כילדה קטנה, הייתי לעתים קרובות אצל הסבא וסבתא שלי. למאורך השנים ראיתי שיש איזו התבהמות מסוימת, ואני חושבת שזה תלוי גם במצב הפוליטי הקיומי. מה את רואה בשנים האחרונות? איך, לאן זה מתפתח? טוב, כולנו פה אומרים על הבמה הזאת דברים דומים ומאוד עגומים לגבי העתיד, ואני יכולה להגיד שברמה היומיומית, אני גרה בירושלים, וזו עיר מאוד מאוד ימנית, מאוד מאוד דתית, וביומיום שלי אני עובדת עם אנשים מההתנחלויות, והרבה מאוד אנשים מאוד מאוד ימניים, שאני לא מעיזה להגיד להם שאני כנראה אצביע למפלגה של הערבים. אסור לי להגיד את זה לחברים שלי בעבודה. אני יכולה להגיד שביום יום יש כן איזשהו חום וחיבה וסקרנות לגבי דעות אחרות. אני פשוט מנסה להגיד שזה לא רק דברים נורא, שהגורל עוד לא נחרץ, ושיש כן סקרנות כלפי נרטיבים סותרים ומתנגשים. בכל זאת יש איזושהי תחושה של טוב, בסדר, אז תגידי לי מה את חושבת, ובסדר, אני אוהבת אותך, למרות שאת לא תצביעי לביבי. כל האנשים הזקנות האלה שאני עובדת איתם מצביעות לביבי, הן בכלל לא רואות שום אופציה אחרת, ואני אומרת להם, טוב, אני אשכנזיה, טוב, אני שמאלנית, והן צוחקות ואומרות, בסדר, אנחנו בכל זאת אוהבות אותך. אני מאמינה שאם אני לא רוצה לגלוש עכשיו לנטייה הטבעית של שמאלנים בישראל, וכנראה גם פה לפסימיזם. אולי פתאום המטוטלת תנוע לכיוון אחר. אני הכי קל להגיד שהגורל כבר נחרץ והאופק הוא עגמומי, ואני כן דואגת שלבנות שלי יהיה דרכונים זרים, כמו הרבה מאוד ישראלים. ירון. הרבה מאוד גם עוזבים מסיבות כאלה את המדינה, אחד, אני
שמעתי אחד מהם, סמי ברדוגו, אמר שהוא חי שנה וחצי בברלין, אבל הוא מתכונן לחזור, אבל הוא צריך את הפסק זמן הזה מן המדינה. הוא גם כתב איך הנרטיב הלאומי הזה, שמבוסס על הציונות האירופית, הציונות שהלך לאחר השואה, שהוא למעשה מדיר הרבה מאוד אחרים, ושמציין, עושה את ההבדלה הזאת, אנחנו ואתם, מי שייך ומי לא שייך. תודה על התיאור הזה שאת הבאת, אבל שמענו גם על הפוטנציאל שנמצא בקור ההיתוך הזה של ישראל, שישראל תיאר אותו בדמיון היפה של מה קורה, שיש את המזרחים למעשה יראו את עצמם כמגשרים למדינות ערב, משום שהם דוברים את השפה, הם מכירים את התרבות, הם מכירים גם את המנטליות הערבית. אולי זה היה נרטיב חיובי. למה זה לא יכול להתקיים, לכל הפחות לא היום? האם בכלל מישהו חושב על זה? ומקווים לזה ומייחלים לזה. בפועל רוב המזרחים מצביעים לביבי כמעט בצורה חד משמעית, כאילו באמת רוב הקבוצה מצביעה לביבי. יש לזה הרבה סיבות. יחד עם הרבה מאוד מהגרים מרוסיה, שגם מצביעים לא לביבי, אבל לליברמן, אז קיצור, יש לנו, כאילו קצת איבדתי את השאלה, בגדול. אז הוא... רציתי לשאול על הפוטנציאל של היהודים שבאו מארצות ערב. הם היו יכולים לבנות את הגשרים עם, מבחינה רדיקלית. הם היו מוכנים לצאת מתוך התסבוכת הזאת שהם חייבים להיות הנאמנים ביותר לממשל. אבל האם יש, לדעתי, יש פה הרבה מאוד פוטנציאל לכל האזור. ביחס לכל המדינות ערב הסובבות, הם יכולים ליצור את הגשר. אבל איש לא שוקל את הדבר הזה. היינו רוצים שהם יחשבו, הם חושבים שביבי חזק וביבי מביא רווחה כלכלית, ואם ביבי יש ביטחון שלא היה בתקופה של רבין, והם לא רוצים שאנחנו נהיה פטרונים ונגיד להם בתור מזרחים תהיו גשר, הם חושבים דברים אחרים לגמרי. וקולות... זה הקולות המרכזיים שכרגע עולים מה... יש לזה הרבה מאוד הסברים שלמה זה ככה. להערכתי, גם כתבתי את זה במאמר, אנחנו בסופו של דבר לא מבינים הכל. אנחנו יכולים להיות עסוקים מאוד באחר ובנרטיב של האחר, ובכל זאת תמיד יש משהו שחומק, והמציאות היא גדולה מכל ההסברים שמנסים להכניס אותה לתוכה. אני באמת לא יודעת להגיד לך, למה זה ככה? אני יודעת את כל ההסברים, והם נכונים, ועדיין יש שם איזושהי חוליה חסרה ש... למה זה ככה? לא יודעת. כפי שאני צימי פילר. יש כנראה הרבה מאוד סימני שאלה דילק. אני רוצה לחזור לאסלם, מה שאת תיארת לגבי עצמך. השפגת הזה בעצם עיצב את הדמות הזאת, העניין של שייכות עם הרקע של ההגירה, בלי הרקע של ההגירה. כן, אני חושבת הרבה משום שאני תמיד מתכוננת לכתוב משהו אחר, ואחרי הטקסט הזה שכתבתי, כתבתי, שמתי הכל על הנייר, ואני עכשיו אכתוב משהו שלא קשור בכלל להגירה, להגיע למקום אחר, ושוב אני כותבת משהו, הדברים, ליצור את הקשר, הפגישה האמיתית על קשיים לשוניים, אלה הם הנושאים שמעניינים אותי, ולכן חשבתי שזה איזשהו תהליך שיום אחד הוא נגמר. הייתה לי איזושהי אילוזיה שברגע שאני כבר הגעתי ואני כבר השתלבתי, ואצלם עשתה את זה בצורה יוצאת מן הכלל, ואז הכל מצוין, ומגיע הרגע ושום דבר לא טוב, והכל פורמלי, טיק טיק טק, הכל מסתדר, ואני חושבת שה...
הבנה שיש כאן באיזושהי מקום אשליה, ויש לי כאן, יש לי תעודת בגרות גרמנית, יש לי בעל גרמני, אני הולכת לקנות בחנות טבע, הכל יסתדר, ושום דבר עוד לא, ואני חושבת שיום אחד זה באמת כבר יתייך לעבר, ואני חושבת שוב, אני שוב צריכה לעשות את הקשר הזה, אני אוהבת לכתוב על הסתירות האלה, על זה וגם זה, וההתמודדויות והעימותים האחד עם השני, אני רוצה לחזור, יש לי איזשהו מבט של הזר, אבל להיות הפילוג הזה, להיות אחר, כל אחד מכיר את זה מהסביבה האישית שלו, יש לכל אחד את זה מאיתנו במישורים שורים, אצלה בעצם למעשה ממקדת את זה מהמוצא של אני כזאת משום שההורים שלי הם כאלה שהם באו, אבל אני חושב שהאדם עצמו יש בו את כל הפילוגים האלה והמחשבות השונות האלה, ואני חושבת שאני רוצה להציב את הדברים האלה ולהסתכל עליהם, ואני חושבת שזה הרבה מאוד זמן עוד יעשיג אותי, והוא בא לביטוי בכל כך הרבה מאמרים ומחזות, אבל כל אחד מאיתנו יש לו את החוט המקשר הזה, יש המוצא שממנו בא, לכל אחד יש לו את הסיפור שלו, האם אפשר שתהיינה חברות שבעצם אין לא יכולות להסתדר בלי השתייכות ובלי בלי לתאר את המוצא. אני באה משוויץ, יש בה לא הרבה, האוכלוסייה לא מאוד גדולה, אני שמעתי באוטובוס שתי גברות, זה אחד שהגיע מרחוק, הוא הגיע ממש מרחוק, ממרחק 20 קילומטר, אז והם מצאו איזשהו הבדל לגבי אותו, על איך אפשר אחרי 20 שנה אפשר להיות כמו מישהו שהגיע חדש למקום הזה. לדברים האלה צריך להיות איזושהי פונקציה, איזשהו תפקיד. אני הייתי רוצה עוד להתייחס לפרספקטיבות הנשיות. נדמה לי שיש עכשיו יש לנו עוד קצת זמן. מעיין, קראתי שמאוד חשובה לך הפרספקטיבה הנשית של הכתיבה של החיים. פופוליזם זה פנומן, זו תופעה גברית. שמענו על הסיפור של מירי שקד, שמענו גם על מירי רגב, שהן כולן חסידות גדולות של פופוליזם, אבל כל כך הרבה נשים בכל רחבי תבל אין, בעיקר הפופוליזם הוא נחלת הגברים. חשבתי על זה שבאמת המנהיגים שכולנו חושבים כשאומרים את המילה פופוליזם הם גברים, ובאמת בישראל המנהיגות הפוליטיות ש מירי רגב היא סוג של מין כמו שופר כזה, כמו מגפון של פופוליזם שמפתחת כאילו באיזה נימה ייחודית את הפופוליזם של ביבי. שאלה מצוינת, אם בתוך הפופוליזם יש גם איזה יסוד גברי שיותר... נדמה לי שלא, שעכשיו אנחנו בתקופה שבה אנשים משתלטות על הרבה תפקידים שמסורתית לא היו בידיהם, וגם על הפופוליזם הם יצליחו להשתלט. זו תקופה כזאת שבה באמת פופוליזם זה השיח שהכי מצליח למגנט אליו את ההמון, זה תמיד... תמיד יש אויב הרי בפופוליזם, תמיד יש קבוצה אחרת שנגדה צריך להמריד, ומעל הראש שלה צריך לדבר לאנשים שכביכול תופסים את עצמם ככאלה שהיו מודרים מהמשאבים ומההון התרבותי. אני מרגישה שמבחינת, כאילו אין לי שום דבר מעניין להגיד באמת על הסוגיה הזאת של נשים בפופוליזם. הכתיבה שלי מנסה להיות
כמו שדילה קודם אמרה, היא מנסה כאילו לדייק בעצם תחושות אישיות, ובגלל שהסובייקט שלי הוא אישה, אז אני, אז הפרספקטיבה היא מאוד, מאוד נשית, אבל זאת לא החלטה, זו החלטה לנסות לכתוב מדויק, לנסות לפענח את העולם. אני חייבת להגיד שהספרים שלי הרבה פחות פוליטיים מהשיחה שאנחנו מנהלות פה, פוליטיים במובן ההצהרתי מהשיח הפוליטי, שהכתיבה שלי הרבה יותר על החיים, אפשר להגיד שהיא ההפך מפופוליזם. תיאנסילה. תיאנסילה הוא דיווח על טבלייט, ואחת מהתזות שלו בהקשר של הגבריות והפשיזם. גם בהקשר זה, אני חושבת שבאמת להעמיד אתם במוקד את השאלה הזאת. דיליק, השאלה אלייך, פופוליזם נשי, או אולי זו תופעה גברית? איזה קשה, מעיין, זה עניין, אם הנשים נמצאות בעמדות מפתח, בעמדות מחלכות, אז אנחנו עדיין במיעוט. קשה לי גם בין ההפרדה הזאת, בין גברי ונשי. אני בעצם חושבת על החלטה של האום, 1325, הדרישה שהנשים יהיו שותפות ב-50% על כל מה שמתרחש בעולם. הרבה מאוד מדינות חתמו על האמנה הזאת, גרמניה היא אחת מהן, אבל זה מעניין, ויש גם תנועות כמו הנשים למען שלום בישראל. זוהי תנועת שלום, אולי שמעתם עליה, שהיא עושה דברים יוצאים מן הכלל, נשים שנמאס להם מהכל, מהעבירה הצבאית, ומבקשים לעצמם עתיד טוב יותר, הם היו רוצים שהילדים שלהם לא יתגלסו, וזוהי קשת רחבה מאוד מנשים של ההתנחלויות, וגם הפעילות למען השנות, יש כאן קשת רחבה מאוד, תנו לנו להגיע לשולחן הדיונים. יש לנו בחלקנו 5-10 ילדים בבין. אנחנו יודעים לפתור את האימותים כל יום ליד השולחן. לגמרי פרגמטי. אני פגשתי אותם כאן במשרד החוט, מה האנשים האלה סיפרו, ויש גם בליבריה, זה היה מודל שהם ניסו לחכות אותו בליבריה, האנשים אמרו, הגברים לא מצליחים, אנחנו יותר פרגמטיות, אנחנו נצליח. לכן אנחנו לא יודעים אם הנשים הן היותר טובות, אבל הן יכולות להביא פרספקטיבות אחרות. אני הייתי רוצה להשאיר את זה ככה. איך, עד כמה את עדיין פעילה, מעיין? את היית פעילה ביוזמה הארכיאולוגית שלמען, פעלה למען שיבות. איך זה היום, ה-NGOs בישראל? זה לא מאוד פשוט בשביל הפעילות שלהם. ה-NGOs בישראל הם בהחלט לא גורם כל כך דומיננטי. צחקתי קודם כשתיארת את נשים לשלום, כי אבא שלי הוא אחד התומכים המרכזיים שלהם, בכל הפגנה הוא הולך. יש שם גם גברים. אז מנה דופן אורך נטולך, יא, בדימוס מתמחן. כן, הוא מאוד מעריך אותן. כן, אני חושבת שהארגונים היום לא כל כך משפיעים על דעת הקהל, הם יותר מדי מתויגים כשמאל, כמשהו שבכלל מקבל את הכסף שלו מאירופה, זה נחשב כללה, זה נחשב בעיה. זה נחשב בגידה. בספר שכתבתי עם חברה שלי שקוראים לה זהבה גושן ועלתה מאתיופיה, עסקנו בנרטיב של יהודי אתיופיה, ולא עסקנו רק במסע וכמה סכנה ומוות ומחלות היו במסע של יהודי אתיופיה לארץ, אלא עסקנו בילדות מאוד עשירה, במאבק של ילדה לצאת ללמוד בבית ספר,
ניסינו בעצם דרך ספר פרוזה שמבוסס על, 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 על קורות חיים, להראות את העושר התרבותי ואת הבחירה העמוקה, שוב, התרבותית והדתית של יהודי אתיופיה, לעלות לא ממקום של פליטות רק ומצוקה כלכלית והגירה של עבודה, כמו שלפעמים מאשימים אותם בישראל, אלא להראות גם את החוזקות של תרבות מאוד מאוד עתיקה ומאוד מרהיבה, מאוד תנכית גם בהרבה מובנים. וניסינו בעצם לכתוב לילדים שנולדים להורים יוצאי אתיופיה ולא כל כך, ומתכחשים לתרבות שלהם ומנסים להיטמע, וכמו הדברים שדיליק תיארה, שהילדים נורא נורא רגישים לאיך צריך להשיל את האור של ההגירה ולהיטמע. אז ניסינו לפנות אליהם ובעצם דרך ספר להראות להם שיש להם במה להתגאות ושלא צריכים להיות להם רגשי נחיתות, ושהם צריכים לחבק את המקום שממנו הם באים ולא לבוא ממקום של חוסר ביטחון. עכשיו בתקופה האחרונה היו מחאות חזקות של יהודים שעלו מאתיופיה בישראל נגד היחס. אז זה המקום של הספרות ושל העשייה שעכשיו אני מתמקדת בה, של לנסות דרך הזרמים העמוקים, דרך התת קרקע, להשפיע על נרטיבים, על חשיבה, על תפיסות עצמיות, להציע עוד אפשרויות. אתם יודעים, ספרים זה לא משהו שמגיע במסות גדולות לאנשים, אבל זה כן קיים שם, זה כן איכשהו נכנס באיזה דיפוזיה תרבותית לתוך כל מיני שיחות. אז זאת העשייה שכרגע, דווקא בימים כאלה קשים, אני מרגישה שהיא אולי תניב פירות יותר קטנים, יותר צנועים, אבל אולי תוכל לשנות במעט משהו באבני יסוד, בבסיס. כי הרובד העליון של הסיסמאות והשנאה והכיתוב כבר רווי מאוד ולמעשה מאוד חסום. Also den Reichtum. העושר התרבותי שקיים בחברה האתיופית, ושירו את זה בתור משהו חושבים, מהם התגובות שאת מקבלת כשאת מציגה את הספר שלך בכל מיני, מה מגיע מהקהל? אני מקבלת משהו מאוד מאוד, אני למעשה מתפשטת בספר הזה, ואז שאלתי את עצמי, את באמת רוצה להציג את הספר? את רוצה לקרוא? את רוצה, מתוכו את רוצה שהוא יראה אור? ואם את למעשה מתפשטת, וזה בעצם, אבל אף אחד למעשה לא מצביע עם האצבע, אלא כל האחרים הם מתפשים, ואנשים הם מאוד מאוד חביבים, והתקובות הם מאוד מאוד חיוביות. למעשה האנשים בקהל למעשה מגלים את עצמם, והוא חושב, גם אני מרגיש ככה, גם אם לא מרקע של הגירה, אבל אם משפילים אותי בחברה, ואם אתה מכיר את עצמך, זהו בעצם הדבק שמחבר את הדברים האלה, ואת הדבק הזה אתם יכולים לקרוא בספר אני אצלם, והספר הוציאה בפבש הפלאג. תודה רבה למעיין בן חגי ולדילק גונגר, ולכם בשביל תשומת הלב. Eine kurze Pause. הפסקה קצרה, וממשיכים עם הפאנל השלישי.